מה זאת אומרת זיהוי הגעה למעמד המרה, call to action? כאן אמיר קלאור, וובינר בוסטר, ליסינג תפעולי לוובינר שלכם. נניח הגיעו לכם לדף הנחיתה 800 איש, נרשמו 400 איש, והגיעו 200 לוובינר. למחרת אתם צריכים לחזור למי שלא סלק את עצמו, לא עשה את הפעולת call to action עצמית, יכול להיות שכבר זיהיתם כניסה לוובינר ושלחתם למי שהיה בוובינר את הקישור לפעולה, להניע לפעולה, לתאם שיחה, לרכוש מוצר. עכשיו יש לכם, לצורך העניין, אפילו אם היה לכם פנומנלי ו20% המרתם, שזה מתוך ה-200 שהגיעו, 40, יש לכם 160 אנשים להתייחס אליהם. כדאי בלבלים האלה להבחין בין אלה שהגיעו לוובינר, היו כמה דקות והלכו, לבין אלה שהגיעו למעמד המרה, ל-call to action. אז בשלבים היותר מתקדמים, בתוכניות היותר מתקדמות של וובינר בוסטר, אנחנו מציעים את זה, כך שיהיה ממש מיון בין אלה שרק הגיעו לוובינר, לבין אלה ששהו הרבה דקות, או שהיו ברגע של מעמד המרה, הם שמעו את המחירה שלכם, או את ההנאה לפעולה. וזה מה שמבדיל בין מי יקבל טלפון באותו ערב או למחרת בבוקר, מצוות המחירות שלכם או מכם, אצל מי אתם תניעו אותו עוד יותר לפעולה, כי אלה הם המחוממים. יש רק קהל אחד יותר מחומם מאלה, נוטשי עגלה. אלה שכבר עשו את הפעולה של call to action וברגע האחרון לא השלימו את הפעולה, אבל הבשר נמצא כאן, וזה הבדל בין וובינר טוב לוובינר מצוין. כאן אמיר קלאור, וובינר בוסטר, ליסינג תפעולי לוובינר שלכם.